אם חשבתם שראיתם מסיבות בעולם, חכו שתכירו את הסונגרנד. סונגרנד זה לא עוד פסטיבל רגיל, זה ריסטארט לחיים. פסטיבל המים הגדול ביותר בעולם, שמתקיים בכל תאילנד כל שנה באמצע חודש אפריל ל3 ימים מלאי טירוף. תוך שנייה אתה מוצא את עצמך באמצע הרחוב עם מוזיקה, צעקות, אנשים על טנדרים עם חביות מים, ואתה מטרה חיה. אבל הנה הקטע שאף אחד לא מספר לך. זה לא רק מסיבה, זה חג עם משמעות עמוקה. זו השנה החדשה התאילנדית, וזה סמל לניקוי, התחלה חדשה, לשטוף את המזל הרע ולהתחיל מחדש. בגלל זה גם שופכים מים בעדינות על מבוגרים ועל פסלים של בודה. לא רק להשתגע ברחוב. ועכשיו, קטע שהאנשים לא מבינים עד שהם שם. חברים, אין חוקים של אני לא בקטע. יצאת לרחוב, אתה במשחק. לא משנה אם אתה עם מצלמה, טלפון, בגדים חדשים, הכל נרטב, הכל. אבל יש קוד כבוד, לא נוגעים בנזרים, לא משתוללים ליד מקדשים, לא מסתכלים אנשים על אופנועים. זה נראה כאוס, אבל יש גבולות. והדבר הכי פסיכי, בן אדם שאתה לא מכיר, ישפוך עליך דלי מים, יחייך אליך ויגיד לך, Happy New Year. ופתאום בלי להבין איך, אתה מחייך לחזרה. חברים, זה רגע שמוחק מרחקים בין אנשים. אז תגיד לי בכנות, אתה מקרטס את עצמך לתאילנד באפריל, או כרגיל מגיע בינואר או פברואר, כי אמרו לך שזאת שיא העונה. אגב, בצ'אנג מאי, החג נמשך 6 ימים.